פצל שתיים, מתוכה יצא אור חזק של עב"מים, על האור הייתה מדובקת חללית, עם סקוץ', ואז החללית הסתובבה בצורה אליפסיסטית, והיא נחתה לידי עופ. ואז, עם שלוש קרן ליזרים, פלופי, נחת המנהיג שלהם איזה 5,000 מטר גובה בלי להגזים. ואז הוא בא לאכול אותי, המנהיג שלהם, הוא בא לבלוע אותי, אמרתי לו, אל תאכל אותי, יש לי 7 ילדים. תאכל אותם. החללית בלעה אותי עופ. והגעתי לחלל, ושם בפנים החללית אתה מרגיש כאילו אתה בתוך חללית, זה מדהים. ומלא עב"מים, עם ליזרים, ושקפקפים, ואוזניים פה ככה, עופ, על הראש טחול ענק, מדובק טחול מדמה, עם לשון בגב מתלפלף למטה, וקמח, מלא קמחים של קמח, ולולב, מתלבלב על הראש, לולב, מתלבלב, וכל האצבעות שלהם זרת, מלא זריטות, וכל המבנה פנים שלהם בכלל בתחת. אוקיי.